בוקר טוב חברים, אנחנו ביום מיוחד, אנחנו בהרצליה, אשתי אהובה עשתה לי מתנת יום הולדת, להטיס מטוס, ססנה. אני מגשים חלום שרציתי שנים, יאללה בוא נלך. זה המטוס שלנו להיום, צ'רלי דלטה אוסקר, אנחנו עושים תדלוק וכבר ממריאים. יבגני, איך היה? וואלה, היה מדהים. היה לי את החלום להיות טייס, ואחרי הרבה שנים לפחות הגשמתי חלום קטן וטסתי מטוס בעצמי, חלק מהזמן. חוויה מדהימה, כאילו, להיות מאחורי היוק ולשלוט במטוס, להרגיש את כל הכוחות G, לצבור גובה, להנחית. וואו. זה חוויה שכל מי שחלם עבר להיות טייס חייב לעשות את זה פשוט. ממליץ בכל.